לפעמים נגזר על האדם השירות. אבל לפני שנותנים לאדם את הממון, אומר רבנו, מנסים אותו. במה מנסים אותו? במידת הכעס. אם אדם יזכה, ברגע שמכעיסים אותו, פוגעים בו, אם אדם יזכה לשתוק באותו רגע, הוא זוכה להמשיך שפע של ממון. לכן, באמת, להבליג על הביזיונות ולשתוק בשעת הכעס, ודאי שזה עבודה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. אבל לפעמים מאוד קשה לנו לעשות את העבודה הרוחנית. טוב לשתף בזה אינטרס. מה האינטרס? יכול להיות שעכשיו בשמיים החליטו לתת לי שפע גדול. אם אני אענה, לוקחים ממני את השפע, לא ייתנו לי את השפע הזה. אבל אם אני אשתוק, אני אזכה לקבל את השפע הזה. אז אומר רבנו, שלפני כל פעם שנותנים לאדם ממון, מנסים אותו במידת הכעס. על ידי השתיקה אנחנו ממשיכים על עצמנו הרבה הרבה השפעות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.